נדבר בענייני דיומא בהלכות פורים. בדיני שתיית היין, בעצם שמעתי שהרב פה דיבר על הדינים של השתייה של היין, רק הרב דיבר בקצרה, במקום שהיה לו להאריך. אז אנחנו יותר נרחיב את הדברים. מען כותב, בסימן תפר צדיקי סעיף ב' חייב איניש לי בסומה בפוריה, עד אלו ידע בין ארור המן לברוך מרדכי הגאה. ויש אומרים, דין צריך להשתקר כל כך על האשתי יותר מלימודו ואישן. מתוך שישן אינו יודע בין ארור המן לברוך מרדכי, ואחד נרבה ואחד נממית, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. אז כאן בעצם מרן מעתיק לנו את דברי הגמרא במסכת מגילה בדף זין, שיש מצווה לשתות יין בפורים. הלשון של הגמרא, חייב איניש לבסומה, אבל כותבים הראשונים שאין חובה לשתות יין בפורים, אלא זה מצווה פירושו, אדם ששותה יין יקבל על זה שכר, אבל מי שלא שתה ודאי שלא יענש על הדבר הזה, כך כותב הדרכי משה בשם הרוויה, וכך פוסקים לנו האחרונים, משנה ברורה, כף החיים ובחזון עובדיה. אלא מה? יש כאן בעניין הזה, זה בעצם מתחבר עם מה שדיברנו בשיעור שעבר על אכילת בשר ואכילת פת. אז יוצא לנו כך שהדבר הנצרך ביותר בפורים, החמור ביותר שצריך להקפיד עליו, זה אכילת בשר. זה מקום ראשון. רוב האחרונים לומדים בדעת מרן בסימן תף פרש צדיק וב בסעיף זין, שאכילת בשר זה חובה גמורה. תודה. ויש אחרונים שחולקים על זה, אבל רוב האחרונים סוברים שזה חובה גמורה. הדרגה השנייה זה אכילת פת, שם עיקר הדין קיימלן שלא צריך פת, אלא כמה שיש אחרונים שמחמירים, אז כותבים שהאחרונים שלכתחילה צריך לאכול פת. הדרגה השלישית, שזה שתיית יין, כאן זה מצווה בעלמא, רשות ולא חובה. אלא יש כאן שתי דברים, מה שאנחנו צריכים להבין את דברי הגמרא. דבר ראשון, מה הביאור של עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. דבר שני, הראשונים שואלים, יש לנו איסור כל ימות השנה להשתקר. כך אומרת הגמרא בברכות, בדף כפתט, והראשונים מסבירים גם מחמת שההשתקרות גורמת לאדם להגיע לידי עבירות חמרות, אם זה גילוי עריות, שפיכות דמים ועוד איסורים. אם זה אסור כל ימות השנה, אז איך יכול להיות שבפורים יתירו לאכול איזה משום מצווה? אם אני עכשיו שמח באכילת חזיר, אז מה? אז אתה תגיד לי בפורים משום שמחה זה מותר? אז על הקושיה הראשונה, מה הכוונה עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, יש לנו כמה וכמה פירושים. אנחנו נפתח בדברי רבנו ארי. רבנו ארי בשאר הכוונות כותב, שאדם, הוא מסביר את דברי הגמרא כפשוטו, שאדם צריך להיות שיקור בפורים עד שיצא מדעתו, ויאמר ארור מרדכי וברוך המן, והוא נותן לזה טעם לפי הסוד. זה הביאור הראשון שיש לנו בגמרא, וזה הפשט. יש ביאור נוסף שמביא הבית יוסף בשם התוספות והר"ן, אומר שהכוונה היא לא הכוונה כפשוטו, כמו שכותב רבנו ארי, שיתבלבל יגיד ארור מרדכי וברוך המן. אומר, זה גם אדם שישתקר לגמרי, לעולם לא יוכל לטעות ולהחליף ביניהם. אלא מה הכוונה? תגיד לו שיגיד בעל פה את כל הקטע, ארור המן, ברוך מרדכי, ארור הזרש, הוא באמצע התבלבל. זה סימן שהוא שתה כמות יין שיצא בו ידי חובה. ביאור שלישי, הרמ"א כותב בשם האגודה ורבנו ירוחם, שהגימטריה של ארור המן וברוך מרדכי היא שווה, שניהם הגימטריה שלהם, 502. דיינו, ארור המן, 502. ברוך מרדכי, גם 502. אז הבן אדם הזה עכשיו נהיה שיקור, תשאל אותו, מה הגימטריה ארור המן? עשה לך חשבון, במקרה יצא לו אותו 502. תשאל אותו, מה הגימטריה ברוך מרדכי? שם הוא יגיע 600-700, אז תבין שהבן אדם הזה שתה מספיק יין. הביאור הרביעי זה הרמב״ם. הביאור של הרמב״ם, הוא כותב שהאדם צריך לשתות יין עד שישתקר וירדם בשחרותו. מסביר הרמ"א שהכוונה של הרמב״ם שברגע שאדם הולך לישון בשינה, הוא לא יודע להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי, ועל ידי זה
הוא מקיים את מצוות היום. ביאור חמישי ואחרון, הרמ"א כותב בדרכי משה בשם ספר המנהגים, שבזמן הגמרא היה להם פיוט שהמפייט היה אומר בית, והציבור עונים על הבית הראשון ארור המן, אחר כך על הבית השני ברוך מרדכי, וכן על זה הדרך. ברגע שהאדם הזה נהיה שיקור, הוא לא תופס ראש להגיד על כל בית את מה שצריך להגיד, וזה הסימן שהוא הגיע לידי השכרות הרצויה. טוב, זה הביאורים של הגמרא, מה זה עד דלא ידע. עכשיו נבוא לשאלה השנייה ששאלנו, איך יכול להיות שהתירו לנו איסור גמור, שזה אסור בכל ימות השנה? אז התשובה היא כך, באמת מחמת הקושייה הזאת, יש ראשונים שהסבירו שאין כוונת הגמרא לומר באמת שאדם צריך להשתכר בפורים, גם בפורים אסור להשתכר, כך כותב אורחות חיים. הוא אומר, מה הכוונה של הגמרא? לא כתוב בגמרא חייב אדם להשתכר. כתוב חייב להתבשם. מה זה להתבשם? אומר הרב, ישתה מעט יותר מכפי הרגלו. יש בשו"ת שבט הלוי בחלק י', הוא כותב מה ההגדרה שישתה יותר מכפי הרגלו. לא הכוונה אם אני שותה כוס אחת, אז אני אשתה פה כוס וחצי, אלא הכוונה, אתה צריך לשתות כמות כזאת עד שהאדם ירגיש טוב עם עצמו, ירגיש קצת התרוממות הרוח, מה שנקרא קצת שהראש מתחיל להסתובב, שם הוא צריך לעצור. זה הביאור של האורחות חיים. הר"ן הוא גם כן כותב שבאמת אסור להשתכר בפורים. מה תשאל, מה כתוב? חייב וניש לי בסומה. אומר נכון, אבל לאחר מכן הגמרא מביאה את המעשה הידוע של רבה ורבי זרה, שקם רבה ושחטי רבי זרה. למה הגמרא מספר את הסיפור הזה? ללמדך שאפילו הם מוראים, על ידי השכרות יצאה תקלה מתחת ידם, ולזה, מזה תלמד שדברי רבה נדחו מההלכה. זה דעתו של הר"ן. עכשיו ככה, שתי הדעות האלו הובאו בבית יוסף, מרן בשולחן ערוך לא פוסק כך, מרן הביא דברי הגמרא שחייב איניש לבסומה בפוריה. אומרים האחרונים דעת מרן שאדם צריך להשתכר בפורים, בשביל לקיים את המצווה של שתיית יין צריך שכרות בדווקא. ולמה? מרן הלך בעקבות שני עמודי הוראה, שזה הריף והרמב״ם, שהעתיקו את הדברים של רבה. מה תשאל? אבל יש לנו את המעשה של רבה, קם רבה, שחטה לרבי זרה, הגיעו לידי תקלה. אז בזה כותב ספר האשכול, סבא כותב שאפשר להסביר לפי זה את הדברים של מרן, אומר הפוך, מהמעשה שרבי רבה ורבי זרה משמע שחייבים להשתכר גם בזמן הזה. למה? הגמרא שם מספרת ששנה לאחר מכן רבה ורבי זרה, אמר לו רבה לרבי זרה, בוא נעשה גם כן עוד הפעם סעודת פורים. אמר לו, לא בכל יום מתרחיש ניסה. אם נאמר שלא חייבים להשתכר, אז שיגיד לו, נעשה סעודת פורים ביחד ולא נשתכר. אלא אתה רואה, לא, חייבים להשתכר, ולכן אם עושים סעודה נהיה חייבים להשתכר. שזה אמר לו, אתה בבית שלך, אני בבית שלי. אז משמע מזה שהשכרות הוא כפשוטו ודברי רבה לא נדחו. אז יוצא לנו שדעת מרן השולחן ערוך, שבשביל לקיים את המצווה אדם צריך להשתכר. הרמ"א חולק על זה ואומר שאדם לא צריך להשתכר, הוא פוסק את הדברים של אורחות חיים, שאדם שותה יותר מכפי הרגלו, והוא מצרף לזה את הדברים של הרמב״ם, שלאחר מכן מיד הולך לישון, ועל ידי כך הוא לא מכיר בין ארור המן לברוך מרדכי. טוב, אז עכשיו עדיין השאלה עומדת בעיניה. מרן סובר שצריך להשתכר, הכיצד ייתכן הלא כל השנה זה אסור? התשובה היא, כותב בספר צרור החיים של תלמיד הרשב"א, למה תקנו לנו שתיית יין בפורים? מכיוון שהנס נעשה על ידי יין. אם זה היה אצל ושתי, שהיא נטרדה מחמת שאחשוורוש היה שיקור ואז באה אסתר, לאחר מכן המשתה של אסתר, אז לכן פה התירו לנו יום אחד בשנה את האיסור הזה של השכרות, מביא אותו הביאור הלכה, כף החיים. זה כך גם כותב בחזון עובדיה. כל זה להלכה. למעשה, הפוסקים כותבים שלא כל אדם יכול לקיים את ההלכה הזו להשתכר בפורים. מי כן יכול להשתכר בפורים? רק אדם שהשכרות גורמת לו להתרומם. זאת אומרת, הוא נמצא בדרגה גבוהה שיש לו באמת יראת שמיים, יראת השם, יש לו אהבת השם. בן אדם שנמצא בדרגה גבוהה, שמה נכנס יין יצא סוד,
היין גורם לו להתרוממות, גורם לו להיות יותר שמח, גורם לו שעל ידי כך הוא יספר בנפלאותיו של הקדוש ברוך הוא. אדם כזה שעל ידי זה הדרגה הרוחנית שלו מתעלית, בזה כותבים מערי ומרן השולחן ערוך שישתכר בפורים. אבל אדם שעל ידי השחרות יכול להגיע לידי עוללות, שטות וקלות ראש, אומרים המאירי ועוד שאדם כזה לא ישתכר, הלשון של המאירי, ומכל מקום אין אנו מצווים לשתות כל כך ולהשתכר ולהפחית כבודנו מתוך השמחה, כי לא נצטבנו על שמחת הוללות ושטות, אלא בשמחת תענוג, שנגיע מתוכה לאהבת השם יתברך, ולהודות לו ולברך בשמו על הניסים שעשה לנו. וכך גם כותבים השלה הקדוש, היעבץ בסידור עמודי שמיים, ואותו דבר אומר החיי אדם, אדם שעל ידי השכרות שלו יתבטל מאיזושהי מצווה, אם זה נטילת ידיים, ברכת המזון, או תפילה, תפילת מנחה ערבית, עדיף יותר שלא ישתכר. אפילו אם הבן אדם הזה יברך ברכת המזון. ההלכה היא ששיקור יכול לברך ברכת המזון, אבל המציאות היא שהרבה פעמים קורה שהוא מתבלבל באמצע ברכת המזון, והוא חוזר על ברכות פעמיים, והוא מדלג. אז מה, בשביל זה השתכרת? בשביל לברך ברכות לבטלה? אז אדם יודע, מכיר בעצמו, שהוא יכול להגיע לדבר דברים הללו, אז כאן כותבים הראשונים והאחרונים, שלא ישתכר בשום פעמים לאופן, לפי זה יוצא רוב האנשים היום שמשתכרים לא מקיימים בזה את המצווה של עד דלא ידע. בפרט אותם האנשים שגורמים חילול השם, אנשים האלה שמתגלגלים ברחובות ושעוצרים רכבים, אחד סיפר לי שהוא בפורים נכנס בלי כוונה למאה שערים. בקיצור ולעניין התלבשו על הרכב שלו ארבעה שיקורים. שלושה פתחו את הפגש והתיישבו לו בתוך הפגש עם בקבוק יין ביד והתחילו לקפוץ בתוך הפגש, הרי יש לאוטו קפיצים, נכון? יפה. והרביעי פתח לו את הדלת והוציא אותו החוצה שירקוד איתה. אומר, מאז למדתי למאה שערים לא נכנסים ביום פורים. טוב, זה גם כאן אותו דבר, זה מאה שערים והסביבה, נכון? זה כל השיקורים האלו לא מקיימים מצוות שתיית יין בפורים, זה רק גורמים חילול השם, וודאי שהדרך הזו של השכרות אינה אלא ליחידים. יש שתי סיפורים שמזה נבין על מי התכוון מרן השולחן ערוך. יש בספר פורים בן ציון של הגאון הרב בן ציון מוצפי שיחיה, הוא מספר שם על חכמי פורת יוסף. הוא אומר, כל החכמים שראינו לא השתכרו מעולם, לא הרב צדקה, לא חכם בן ציון, לא הרב הודעדס, אף אחד לא נהיה שיקור. אומר חכם בן ציון, פעם אחת קרה שהוא התבשם בפורים שתה יותר מכפי הרגלו. הוא אומר, אז הוא ביקש והתחנן מכל אלו שסובבים אותו, תתפללו עליי שאני אזכה להבין הלכה אחת על בוריה. פה אנחנו מדברים על בן אדם שסבא העיד עליו שלא היה שני לו בדור בעיון בתורה. ואז אומר, הוא התחיל לבכות בדמעות שליש, התחנן לקדוש ברוך הוא שיזכה להבין את כל דבר על בוריו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו חוכמה, בינה ודעת בתורה. זה כל זה כשהיה שיקור. אז פה נכנס יין יצא סוד, פה אתה לומד שמה הבן אדם הזה כל השנה, איפה הוא חי. אותו דבר גם מספרים על הגאון רבי יצחק בלזר. היה תלמידו של רבי ישראל ניסלנט, אבי תנועת המוסר, לפני 150 שנה. אז הוא קיבל מרבו שחייב איניש לי בסומה, זה כמו הארי בשולחן ערוך, שצריך להשתכר עד שיצא מדעתו. והוא היה מקיים את זה הלכה למעשה, ואז מספרים שכשהיה נהיה שיקור לגמרי, היה לוקח ספר מוסר, יושב ולומד מוסר בקולי קולות, ואז הוא מתחיל גם להוכיח את עצמו על כל מיני פגמים שכביכול יש בו. בן אדם כזה, שוב פעם, מה יין עשה לו? הרים אותו לגבהים. זה מה שציוו אותנו חז"ל, להשתכר בפורים לאדם כזה שהיין מעלה אותו. אבל אדם שהיין מוריד אותו ומגיע מתוך זה לדברי שטות והוללות, זה ודאי שאדם כזה לא ראוי להשתכר בשום פנים באופן. יש דבר נוסף שכותב הגאון הרב מוצפי בספר שלו, וזה דבר מאוד מעניין. הוא מספר פה
על אביו, חכם סלמן מוצפי. ידוע, חכם סלמן, הוא היה גדול וענק בקבלה, זה אני לא צריך לספר לכם, כולכם הכרתם אותו, וכל הנהגותיו היו אך ורק לפי דעת רבנו ארי. גם דברים שזה לא דקדוקים קטנים, לא היה זז ימין או שמאל מדברי רבנו ארי. יש בתשליך למשל. תשליך, מה זה? מנהג. מנהג שהתחילו אותו באשכנז לפני 600 שנה אצל הספרדים, זה לא היה המנהג הזה, עד שבא רבנו ארי והכניס את המנהג הזה לספרדים. ורבנו ארי כותב שיש עניין לצאת מחוץ לעיר. חכם סלמן כל ראש השנה היה הולך ברגל מהבית כנסת שלו ברחוב יונה עד מעיין ליפתא בשביל לעשות תשליך, והיה חוזר שעה הלוך, שעה חזור, ביום ראש השנה שכל דקה וכל שנייה היא גורלית. למה? לקיים מנהג שהובא ברבנו ארי. אבל בפורים הוא לא היה משתכר, למרות ששם רבנו ארי כותב את זה להדיה. אז הבן שלו מספר שביום פורים הם היו יושבים ולומדים ביחד את השער הכוונות, את הקטע הזה ששם רבנו ארי כתב שצריך להשתכר. אז הוא שאל את אבא שלו, למה אתה לא משתכר? ענה לו דבר מאוד מעניין, שחכם סלמן לא היה אומר את זה, אנחנו ודאי שלא היינו רואים להגיד את זה. אומר, הקטע הזה בשער הכוונות, לא ברור שרבנו ארי אמר את זה. יכול להיות שמערכו כתב את זה מדעתו, לכן אומר גם אני וגם רבותיי, לא השתכרנו בפורי. אנחנו בדרך כלל יודעים שער הכוונות, מה שכתוב שם, הכל סומכים על מערכו, שהכל מפי רבנו ארי, מילה במילה. כל השמונה שערים, הכל מפי רבנו ארי. אבל חכם סלמן אומר ספציפית על הקטע הזה, לא ידע לנו, ולכן הוא לא נהג להשתכר. אפשר ליישב גם בדרך אחרת את הרבותיו, למה לא השתכרו, מכיוון שהיין הזיק להם. מקובלים היו אנשים מבוגרים, זה לא כמו היום, שכל זה אברך צעיר כבר לומד קבלה ונהיה מחולל אותות ומופתים. אז הם היו מבוגרים, היין היה מזיק להם, לכן הם סמכו על זה להיפטר מהעניין הזה של השתייה, אבל כל פנים, זה היה המנהג של המקובלים. אם כן, אנחנו גם כן נלך בדרכם של רבותינו, אז למרות שקיבלנו עלינו גם הוראות מרן וגם הוראות הארי, למעשה אנחנו לא משתכרים בפורים, מה שכן אנחנו מקיימים את דברי הרמ"א. הרמ"א כותב לשתות, הוא פוסק את האורחות חיים, לשתות יין מעט יותר מכפי הרגלו, ואז ילך לישון. לא חייבים ללכת לישון. מי שיכול ללכת לישון, אדרבה תלו על הברכה. יום פורים זה יום של בלאגן, לא תמיד אדם יכול, יש לו את הזמן ואת האפשרות ללכת לישון. אז עצם זה ששתית מעט יותר ממה שאתה רגיל, בזה כבר קיימת את המצווה. אז אמרנו, מה זה? אז מי שלא שותה בכלל, אז שוב פעם, אמרנו, בשביל זה יש את השבט הלוי שהוא כותב, שיותר מכפי הרגלו פירושו, בן אדם שרגיל כל יום לשתות כוס יין, אז הגוף שלו יתרגל ליין, כוס אחד לא משפיע עליו. אז הוא צריך לשתות יותר מכפי הרגלו, כדי קצת להרגיש מבוסם. אבל בן אדם שבכלל לא רגיל בשתיית יין, אם הוא ישתה כוס אחת, זה נקרא יותר כפי הרגלו. כל ימות השנה הוא לא שותה בכלל, אז ביום פורים שותה כוס אחת. ואז על ידי זה קצת מרגיש שהראש שלו טיפה קצת מתחיל להסתובב, וזה יצא ידי חובה. מיץ ענבים? זה פטל, מה זה מיץ ענבים? זה לא יין. מי לקידוש זה נקרא יין, אבל למצוות שמחת פורים זה לא נקרא יין, זה פטל ולא קיים בזה שום מצווה. מה? ביין אסור להתפלל. מיץ ענבים, מה הבעיה? עניתי לך. מה הבעיה? ברכתו הגפן, זה לא מה שגורם. מה שגורם זה האלכוהול. שם אין לך אלכוהול. טוב, עכשיו ככה, יש עניין, אדם ששותה יין, את היין לכתחילה צריך לשתות בתוך הסעודה. והסיבה היא, יש פוסקים שסוברים שאדם ששתה יין מחוץ לסעודה, לא יצא ידי מצוות שתיית יין. כך סובר
בשו"ת התעוררות התשובה של הנכד של החתם סופר, הוא מדייק את זה מדברי הגמרא, וכך גם כותב הגאון רבי בצלאל ז'ולטי, רבה של ירושלים לפני 50 שנה, היה חברו ורעו של סבא עליו השלום, הוא חיבר ספר משנת יעבץ על הרמב״ם, ושם הוא כותב שאדם ששתה יין מחוץ לסעודה לא יצא ידי חובת מצוות שתיית יין. מאיפה הוא מוציא את ההלכה הזאת? אז הוא מבסס את זה על דברי הגמרא במסכת מגילה בדף ה'. שם הגמרא אומרת שבהתחלה כשביקשו חכמים לקבוע את יום פורים רצו לעשות את זה משתה ושמחה ויום טוב. בהתחלה הפסוק כתוב משתה ושמחה ויום טוב. רצו לעשות את זה יום טוב לכל דבר ועניין שעשו במלאכה וכו'. אחר מכן כשקיבלנו על עצמנו את החג הזה, אומרת הגמרא, משתה ושמחה קיבלו עליו, יום טוב לא קיבלו עליו. מה ההבדל בין יום טוב לבין פורים? אז הוא אומר כך, ביום טוב יש כל רגע ורגע מצווה לשמוח. אז אתה עכשיו, לא משנה מתי שתית את היין ושאכלת את הבשר, קיימת מצוות שמחה ביום טוב. אבל בפורים, הפסוק אומר, משתה ושמחה, השמחה דווקא בשעת המשתה. אבל מחוץ למשתה אין מצווה לשמוח, ולכן צריך לשתות את היין דווקא בתוך הסעודה, והוא גם מדייק את זה מדברי הרמב״ם. הרמב״ם כותב, קצת חובת סעודה הזו, שיוכל בשר ויתקן סעודה נע כפי אשר תמצא ידו, ושותה יין עד שישתקר וירדם בשחרותו. הוא מבין ששותה יין פירושו בתוך הסעודה, רק אז מקיים את המצווה. יש גם בשו"ת מנחת דוד של הגאון רבי דוד רוזנברג, גם הוא כותב כך, הכל פנים זה לא מוסכם. יש בשו"ת אז נדברו של הרב זילבר, הוא מדייק מהרמב״ם הפוך. אומר, מה הרמב״ם כותב? קצת חובת סעודה זו שיאכל בשר ויתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו. אחר מכן הוא כותב, ושותי יין עד שישתקר. למה הרמב״ם לא כלל את בשר ויין ביחד? הרמב״ם יגיד, שיאכל בשר וישתה יין ויתקן סעודה נאה. אלא, אתה רואה מכאן שהרמב״ם חילק את זה לשני חלקים. קודם כל, יש לך את החובה לאכול בשר וסעודה, אחר כך שתיית יין זה בנפרד. זאת אומרת שגם אם שתה מחוץ לסעודה, יצא ידי חובתו. גם בשו"ת מקדשי השם, מדייק את זה מדברי הרמב״ם. וגם דעתו של הסטייפלר הייתה כך, שאדם ששותה יין מחוץ לסעודה, קיים את המצווה ולכתחילה, כך הוא היה נוהג למעשה. ולכן, להלכה, כמובן שאין חובה בדבר הזה. מי ששתה יין יצא את חובתו, גם אם זה היה מחוץ לסעודה, אבל כדאי להחמיר בעניין הזה, אדם ששותה כוס אחת או שניים, תשמור את זה לסעודה, כדי לקיים את המצווה, הליבה דכולה על מה. זה עניין אחד. עניין נוסף, אנחנו אמרנו מקודם שאנחנו לא משתכרים בפורים, והגמרא אומרת, יין שבתוך המזון הוא לא משקר. לכן מומלץ להמתין עם היין, לשתות את זה לא על קיבה ריקה. אדם ששותה יין על קיבה ריקה, הוא מהר מאוד נהיה שיכור. ולכן, תשתה את זה בתוך הסעודה, גם תרוויח את העניין הזה על הדרך. בשר זה בשר בהמה. לא אמרתי רק, בלכתחילה צריך לאכול בשר בהמה, כיוון שהגמרא אומרת במסכת חגיגה בדף ח' שמצוות ושמחת בחגיך, זה נאמר דווקא בשר בהמה. בשר בהמה משמח, ובשר עוף הוא לא משמח. עכשיו, את העניין של אכילת בשר למדו מזה שכתוב ימי משתה ושמחה, ואין שמחה אלא בבשר ויין. משמע מזה שצריך בדווקא בשר בהמה. ולכן, הרבה אחרונים כותבים, יש לקט יושר שכותב מפורש על פורים, לאכול בשר בהמה, ומי שאכל בשר עוף לא יצא ידי חובתו. כך כותבים עוד אחרונים, וכך סבא פוסק להלכה בחזון עובדיה. אבל מה? מי שקשה לו, יאכל בשר עוף או לאכול דגים, גם זה משמח, ויכול לסמוך על שיטת החוות יאיר. יש תשובה בחוות יאיר שהוא כותב, נכון שהגמרא אומרת שאין שמחה אלא בבשר בהמה, אבל הוא אומר גם בשר עוף הוא משמח קצת. והראיה לזה, סעודות חשובות, אם זה חתונות וכדומה, מביאים לך גם בשר עוף, כי גם זה דבר שהוא משמח. לכן הוא אומר, מי שלא יכול בשר בהמה, הנה חנמה שיוצא ידי חובה בבשר עוף, הוא כותב את זה על יום טוב. כל שכן לקו החומר, לגבי פורים, שיוצאים בזה ידי חובה, יש גם שו"ת שבט הלוי, הוא מוכיח מהירושלמי, שבחג יוצאים ידי חובה מי שלא יכול לאכול בשר, גם אם אוכל דגים, יש בזה קצת שמחה ויוצאים בזה ידי חובה.
לכן מי שקשה לו גם בשר או עוף יוכל לאכול בפורים דגים. יש אומרים שזה וזה סימנה טובה, זה אדר מזל דגים וכולי, אז יאכל את זה ולפחות יצא ידי חובת הפוסקים הללו. יש עוד מחלוקת בפוסקים, אדם שלא מסוגל לשתות יין, הוא רוצה לשתות שער משקים, אוהב וויסקי, ערק, האם גם בזה יוצאים ידי חובה? והמסקנה של הפוסקים שיוצאים בזה גם כן ידי חובה, למה זיל בתר טעמה? כל העניין לשתות יין זה לבסומה, גם שער משקים זה גורם לאדם להיות מבוסם, ולכן גם בהם יוצאים ידי חובה. למרות שיש אחרונים שכתבו שלא יוצאים בזה, צריך דווקא יין. יש בשו"ת התעוררות התשובה של הנכד של החתם סופר, וגם בשו"ת משנה הלכות. שני מדייקים מדברי הראשונים שצריך דווקא יין. יש רש"י במגילה בדף זין שהוא כותב חייב איניש לבסומה שישתה יין. ויש גם הרמב״ם, קראנו את הלשון שלו, אומר יין. יש גם רוקח שכותב יין, לקט יושר ועוד. אז הם לומדים מזה שיש עניין דווקא ביין. שאל למה, הלא גם שאר משקיעים מבסמים? תשובה, כיוון שבספר צרור החיים של תלמיד הרשב"א כותב שהשתיית יין נתקנה זכר לנס שנעשה על ידי יין. לכן צריך לשתות דווקא יין, ואם שלטה שער משקין, לא יצא ידי חובתו. אבל זה לא מוסכם. מסתמות דברי מרן השולחן ערוך וגדולי האחרונים משמע שאין הבדל. הרי מרן ראה את הדברים של רש"י במגילה בדף זין. מרן ראה את הרמב״ם. למה מרן לא כתב חייב איניש לבסומה בפוריה ביין? מרן לא הביא את העניין של יין, משמע שהוא סובר לבסומה. וכל המשקים שיש, כל המשקים שמשקרים, כך מדייק בספר שבילי דוד, כך גם כותב בספר אורחות רבנו, יש תשובה של סבא בכתב יד, שגם כן שאלו אותו את השאלה הזאת, ואמר שגם בשאר המשקים יוצאים ידו חובה, זה גם דעתם של הגאון רב ניסים קרליץ, הרב אלישיב, ולכן למעשה אמרנו שאפשר להקל בזה, גם בשאר משקאות יוצאים ידו חובה, אלא מה? הנה חנמה ששתיית יין, זה השתייה המעודרת ביותר, אבל כותבים הגאון הרב וירבר והרב אוזנר בשבט הלוי שבשתייה של מיץ ענבים זה ודאי שלא יוצאים ידי חובה מכיוון שזה לא משמח. דבר נוסף כותב היעבט בסידור עמודי שמיים, אומר אדם חלש שהשחרות מזיקה לו פשוט שהוא לא מחויב בכך. והוא מביא לזה ראיה מדברי רבי יהודה ברבי אלה. יש את הגמרא הידועה בנדרים בדף ממתת. את המעשה שראתה אותו אותו מטרוניתה. אמרה לו מורה ורבי, הפנים שלו היו נראים אדומות וצועלות. אמר לו אתה שותה יין ואתה מורה הוראות. אמר לה בשבועה אני שונא יין ואני שותה יין רק קידוש והבדלה וארבע כוסות וכושרני יצא די, כושר את הראש שלו מפסח ועד עצרת מהכאבי ראש היין עושה לו. אז למה הפנים שלי צועלות? לקיים מה שנאמר חוכמת אדם תאיר פניו. אומר, זאת אומרת מתי הוא שתה? קידוש, הבדלה וארבע כוסות. זאת אומרת בפורים הוא לא שתה. מכאן מוכח שאדם שהיין מזיק לו, כמו רבי אלעזר בן עזריה, יהודה ברבי אלעאי, שהיה נגרם לו כאבי ראש, לא חייב לשתות יין בפורים. עכשיו שימו לב טוב, הגמרא בבבא קמא בדף ק"ג אומרת, כל מקום בגמרא שכתוב מעשה בחסיד אחד, זה או רבי יהודה ברבי אלעאי, או רבי יהודה בן בבא. זאת אומרת רבי יהודה ברבי אלעאי היה חסידה קדישה ופרישה. זאת אומרת שאפילו מידת חסידות אין בזה לאדם שהיין מזיק לו. ולכן, מה? אין דבר כזה, אז מה, בקידוש בהבדלה כן היה לו? בארבע כוסות כן היה לו? מה כן? לא, אבל הוא אומר שם במפורש, אני כושרני צדעי, זאת אומרת, הוא אומר, הסיבה שאני לא שותה זה בגלל שזה גורם לכאבי ראש. לכן, מכאן מדייקים הפוסקים, שאדם שהיין מזיק לו, פטור מהשתייה, וכמו שאמרנו, אפילו מידת חסידות אין כאן. אבל, כל זה לגבי פורים. בפסח הדין הוא שותה, שם שונה. שם מרן כותב בסימן תע"ב שגם אדם שהיין מזיק לו או שהוא שונא יין צריך לדחוק את עצמו ולשתות בדווקא יין למצוות ארבע כוסות. המשנה ברורה והחזון עובדיה כותבים שמיץ ענבים זה בדיעבד. לכתחילה צריך לשתות ארבע כוסות יין. אלא מה? האדם הזה אומר,
אני שונא יין, זה שורף לי בגרון, או שזה גורם לו אחר כך כאבי ראש, אומרים לו בכל אופן תדחוק את עצמך ותשתה כמו רבי יהודה ברבי אליי. אבל אם היין גורם לו ליפול למשכב, להגיע לידי חולי, אפילו חולי שאין בו סכנה, האדם הזה לא חייב לשתות יין, כי השתייה שלו היא לא דרך חירות, הוא לא נהנה מהשתייה. כאן אנחנו אומרים לו, תשתה מיץ ענבים. אותו דבר גם אם הוא נרדם, הנה חנמה, תגיד לו, תשתה מיץ ענבים, כיוון שזה שעת הדחק, ולכתחילה נוכל להורות לו שישתה מיץ ענבים. נשים ישתו, מה בירה, נדבר איתך ליל הסדר, איך הגעת לבירה? נשים שותות, אבא כוסות מיץ ענבים. בנשים פטורות ממצוות שתיית יין. אמרנו את זה בשיעור שעבר, מה בפטורות בדף סמכה אומרת? שאישה כוס אחד יפה לה, אבל מהכוס השני והאלך גורם לה לדברים לא טובים. לכן אישה לא תשתה יין בפורים, אלא מעט כדי לקיים את המצווה. אם לא אוהבת יין, פטורה, אפילו גבר פטור. לפי זה כותבים האחרונים לגבי קטן, ילד שהגיע לחינוך. ההלכה היא שאנחנו מחנכים אותו בכל מצוות היום. המצוות היום הן מצוות דרבנן, אבל להלכה נפסק שהאבא חייב לחנך את הבן גם במצוות דרבנן, כמו שאיך בזה הכי קרלה ועוד. ואם כן, בכל מצוות היום אנחנו מחייבים אותו גם במצוות סעודת פורים. יש חידוש בשו"ת היכלי השן, הוא כותב שגם הילדים הקטנים ביותר, פחות מגיל חינוך, גם הם חייבים במצוות סעודת פורים. ולמה? כאן הגזרה הייתה גם טף ונשים. הרי נשים היו פטורות, צריכות להיות פטורות מכל מצוות היום. למה אתה מחייב אותם? אתה אומר, אף הן היו באותו הנס. זאת אומרת, גם טף, אף הן היו באותו הנס. לכן הם חייבים במצווה הזאת של סעודת פורים. כך הוא מחדש. הכל פנים, ילד שהגיע לחינוך, זה ודאי שחייב במצווה הזאת של סעודת פורים. אבל לשתות יין, זה ודאי שלא. דבר ראשון, זה מזיק לו. דבר שני, אמרנו שהמטרה של שתיית היין בפורים זה כדי שאדם יתרומם ברוחניות, יגיע לידי שמחה, אהבת השם, הודעה לניסים, כל זה לא שייך בילדים קטנים, ולכן זה פשוט שהם פטורים. טוב, עד כאן דיברנו על דיני שתיית היין. עכשיו נדבר קצת על שאר הדברים של פורים. הרמ"א כותב בהגהה בשם המהר"יל, שהוא היה לובש בפורים בגדי שבת. יש כמה טעמים לזה. טעם ראשון כותב בספר מהמלועז של רבי יעקב קולי, שכיוון שיש מצווה לשמוח בו כמו ביום טוב. טעם שני אומר, כל הניצול מן המוות לובש בגדי יום טוב. יש לזה גם רמז, במעשה הנס נאמר ותלבש אסתר מלכות, ומרדכי כתוב גם כן ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, ולכן צריך ללבוש בגדי שבת. דבר נוסף המהמלעז כותב, שאת בגדי השבת צריך ללבוש כבר מערב פורים. זאת אומרת, שאתה הולך למנחה ערבית, קריאת מגילה, אז כבר צריך ללבוש את בגדי השבת. כך פוסקים המשנה ברורה וכף החיים. רבי חיים פלאג'י בספר מועד לכל חי, הוא מחמיר בזה קצת הרבה, ואומר כך, אצלם באזמיר בטורקיה, היה מנהג של אנשים שבליל שבת הם היו באים עם בגדי יום חול, רק למחרת הם היו לובשים את בגדי השבת. כנראה הם היו עובדים עד ממש סמוך לכניסת שבת, והיו באים בבגדים של יום חול לבית הכנסת. אז הוא צועק על זה הרבה וכו'. אומר, אבל תדע לך, זה שבפורים, בליל פורים, בא עם בגדים של יום חול לבית הכנסת, הוא יותר גרוע מאותם אנשים שבליל השבת באים לבית הכנסת. למה? אומר, איך אפשר לקרוא במגילה את הפסוק ותלבש אסתר מלכות, או מרדכי יצא והוא לובש בגדים של יום חול. ולכן צריך להיזהר בדבר הזה, ללבוש בגדי שבת כבר מבערב. כמובן שלא דיברנו על אלה שמתחפשים. יש בספר נטרי גבריאל, הוא כותב שגם אנשים ילבשו בגדי שבת ויום טוב מבערב, גם להם שייך את הטעמים שהזכר. לגבי הזמן שצריך לעשות את סעודת פורים, אז כאן הרמ"א מחלק לנו את זה לשניים. דבר ראשון, לגבי שנה רגילה של פורים לא חל להיות ביום שישי, אז כאן יש לנו כמה וכמה שיטות מתי ראוי לעשות את הסעודה. יש לנו את הדברים של השל"ה הקדוש. הוא כותב לעשות את הסעודה בבוקר. למה? זריזים מקדימים למצוות.
ועיקר הטעם שלו אומר, שמסתבר לי שהסעודה של אסתר, הרי למה אנחנו עושים סעודה בפורים? זכר לסעודה שעשתה אסתר עם חשברוש והמן. אומר, מתי היה הסעודה הזאת? בבוקר, כדרכם של המלאכים לאכול בבוקר, ובסעודה הזו נתלה המן. אין לו מקור לדברים שלו. הוא אומר את זה. קמים בארבע שעות, כן, אבל כנראה עד חצות הם כבר גם היו מספיקים גם לאכול את הארוחה שלהם. טוב, הכל פנים לא כוונה ממש על הבוקר, עד חצות זה גם נקרא בוקר. טוב, הוא ככה אומר מדעתו, וכך הוא פוסק למעשה שצריך את הסעודה לאכול דווקא בבוקר, מביאים אותו הרבה אחרונים, פרי מגדים, אליה רבה, וידוע שגם לפי הקבלה יש עניין דווקא לאכול בבוקר, זה לא כתוב בדברי רבנו הארי, זה כתוב בדברי הרשש, וכותבים הכף החיים ועוד, שזה המנהג של המקובלים בבית אל. גם סבא בחזון עובדיה, וגם האור לציון פוסקים כך, ושבלכתחילה, אדם צריך לעשות את הסעודה בבוקר. וזה היה המנהג של אבא עליו השלום, היה מיד אחרי שחוזר מהתפילה, נוטל ידיים, אוכל כזית פת, שותה כוס יין, ואריך ברכת המזון, נגמר, זה סעודת פורים. את הבשר היה אוכל אחר כך, זה בצהריים עם כל בני המשפחה. זה מה שהיה נוהג לעשות למעשה. לפי הקבלה, או לפי הקבלה, אין חובה לאכול לא בשר ולא פת. זה לא כתוב בדברי רבנו הארי וגם לא בדברי הרשש. הדבר היחיד שכתוב בארי זה שתיית יין. אבל מה? החומרה הזאת זה לפי הפוסקים. הפוסקים כתבו לכתחילה לאכול פת, לכן אתה כבר כל בוקר אוכל פת שחרית. אז כאן אומר רבנו הגר"א, אתה אוכל ארוחת בוקר, תכוון שזה לשם סעודת פורים, ובזה אתה יכול לצאת ידי חובה. ומי שיכול על הבוקר לאכול בשר, יין ופת, עד רבה תבוא עליו הברכה. השיטה השנייה זה דעת תרומת הדשן, רבנו ישראל איסרלן. הוא אומר שהוא ורבותיו נוהגים לאכול את הסעודה בבוקר, אבל ברוב המקומות נוהגים בעלי הבתים וגם תלמידי חכמים לאכול את הסעודה בצהריים. הוא אומר, מפללים מנחה, ולאחר מכן הולכים לאכול את הסעודה, והוא אומר דבר פלא. הוא אומר, מתי מתחילים לאכול? לפנות ערב. מתחילים ביום, ורוב הסעודה עושים אותה בלילה. ומה הטעם למנהג שלהם? אומר, כמה שהם ביום תרודים במצוות היום, עסוקים בקריאת המגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים, הם מתפנים לזה רק בצהריים. היום, אם אתה מסתכל על המציאות, זה מה שקורה. בדרך כלל, ברוב ככל הבתים, את הארוחה של הגדולה עם כל המשפחה, מצליחים לעשות את זה רק בצהריים, מחמת התרדות. השנה יום שישי זה סיפור אחר, נדבר על זה בהמשך. עכשיו, שיטה השלישית זה הרמה. הרמה בהגעה כותב גם כן לעשות את זה בצהריים, כי זה המנהג. אבל מה? אומר, לא כמו תרומת הדשן שכתב שרוב הסעודה עושים אותה בלילה. לא, את רוב הסעודה צריך לעשות אותה ביום, וצריך להיזהר להתפלל תפילת מנחה לפניכם. מה שמעניין, שיש בספר ראש יוסף של רבי יוסף ישקפה. הוא היה לפני 400 שנה, היה רבה של איזמיר בטורקיה. הוא כותב בספר שלו, הטעם לדברי הרמה, למה הוא כתב לעשות הסעודה בצהריים? מכיוון שסעודת אסתר הייתה בצהריים, בין מנחה לערבית. כך הוא כותב מדעתו, מביא אותו השולחן גבוה, וכותב עליו, הרי אין לזה מקור, אומר, אם קבלה, הנה קבל. זאת אומרת, הוא חולק פה על השלה הקדוש. השלה הקדוש כתב, הסעודה של אסתר הייתה בבוקר. הוא אומר, לא, זה היה בצהריים. אז כל היסוד של שינוי המנהגים לעשות בבוקר או בצהריים, תלוי בזה מתי היה הסעודה של אסתר. על כל פנים, היום המנהג של רוב העולם, כמו שאמרנו, עושים את זה בצהריים. אז זה בסדר גמור. אלא מה צריך להזהיר את האנשים? להתפלל מנחה לפניכם. מכיוון שבשולחן ערוך בסימן ר' ל"ב מרן כותב שמחצות היום אסור לאדם להתחיל בסעודה, אפילו סעודה קטנה, מכיוון שהזמן הזה הוא חצי שעה לפני מנחה גדולה. מנחה גדולה זה ב-6:30 שעות. זאת אומרת, אם חצות זה ב-12 בצהריים,
מנחה גדולה זה ב-12 וחצי. לכן מחצות, שזה חצי שעה סמוך למנחה, לדעת מרן השולחן ערוך, אסור לאכול אפילו סעודה קטנה. כל שכן סעודת פורים, שזה נקרא סעודה גדולה, סעודה שיש בה שכרות, זה ודאי שזה אסור לדעת מרן. ולכן אומר הרמ"א, צריך להתפלל תפילת מנחה לפני כן. למרות שהאדם הזה מתפלל מנחה גדולה, ידוע שדעת מרן השולחן ערוך בסימן רשת למדגים סעיף א', שמנחה גדולה זה רק דיעבד. כתחילה מרן כותב שצריך להתפלל מנחה קטנה, אבל כותבים האחרונים גם האור לציון, גם סבא בהליכות עולם, שבן אדם שרוצה לאכול ברגע שהגיע זמן מנחה גדולה או חצי שעה לפני מנחה גדולה והוא רוצה לאכול סעודה, עדיף יותר שיתפלל מנחה גדולה מאשר שיוכל לפני התפילה. כי העניין הזה של מנחה גדולה, יש הרבה ראשונים שכתבו שאפשר לכתחילה להתפלל תפילת מנחה גדולה. יש הרב סופר שיהיה בריא, בספר שלו הוא מביא שיש 20 ראשונים שכתבו שמנחה גדולה זה בלכתחילה, או בכללה מריף בתשובה. אם כן, לפי שזאתו של סבא, יש פה צד גדול לומר שאם מרן היה רואה אותם, יכול להיות שמרן היה חוזר בו. לכן, כשאני בא ומקל פה נגד מרן, יש לי או לעבור על הדברים של מרן, להתפלל מנחה גדולה, או לעבור על הדברים של מרן שאמר שאסור לאכול לפני התפילה. מה יותר חמור? עדיף יותר שתתפלל מנחה גדולה, זה הרבה יותר מרווח ומאשר לבוא ולאכול לפני התפילה. ולכן בפורים אדם לא יחוס, יתפלל גם מנחה גדולה, ולאחר מכן ישב ויוכל את סעודת פורים. האור לציון מחמיר בזה מאוד, אומרת כדי כך, אדם שאין לו מניין לתפילה, שיתפלל מנחה ביחיד, עדיף יותר מאשר לאכול לפני התפילה. מסתבר שהטעם שלו, הרי תפילה בציבור, יש לנו מחלוקת בפוסקים, האם זה חובה גמורה או שזה רק מצווה באלמה, מעלה באלמה. מחלוקת. אז אם כן, זה שאני מתפלל ביחיד, אני לא עושה איסור גמור על בד כולן, אבל פה שאתה בא ואוכל סעודה לפני התפילה, לדעת מרן השולחן ערוך, שקיבלנו הוראות מרן, זה איסור גמור. לכן עדיף יותר שיתפלל מנחה אפילו ביחיד מאשר לאכול לפני התפילה. טוב, זה כל זה להלכה למעשה, ברוך השם, יש לנו פה שתי בלחים, יש בתי כנסיות, יש מניינים תמיד מתי שאדם רוצה בכל שעות היממה, ולכן יעשה בצורה כזאת, זה יתפלל בציבור ולאחר מכן יאכל את הסעודה. יש כאלה שממשיכים את הסעודה גם בלילה. הרבה פעמים אתה הולך להתפלל תפילת ערבית במוצאי פורים, אתה שומע מהבתים אנשים שממשיכים את הסעודת פורים. האמת היא שהמנהג הזה מובא ברמה גם בבית יוסף. הבאנו מקודם את הדברים של תרומת הדשן, הוא כותב שהם היו נוהגים לאכול את רוב הסעודה בלילה. אבל מה? אומר הרב אוירבך דבר יפה. כל זה למי נאמר? לבני הפרזים. הם עושים ב-י"ד. הם מתחילים לפנות ערב וממשיכים הלאה בלילה בליל תתוו, כי גם בתתוו זה יום שמחה, יש עניין לשמוח בשני הימים. אבל לדידן בני ירושלים אין שום עניין להמשיך את השמחה גם בלילה, זה ליל תזיין, כבר עבר פורים, אין מצווה לשמוח בזמן הזה. לכן הגאון הרב אוירבך, מספרים עליו, ישר במוצאי פורים היה מיד מסיים את הסעודה. גם על הגרם מספרים כאין זה, למרות שהוא היה עושה בי"ד, רואים ישר איך שהיה יוצא פורים, היה נהיה לילה, היה מפיג את יינו, מתפלל תפילת ערבית וחוזר ללימודו. לכן, כמו שאמרנו, לדידן, ודאי שאין עניין בדבר הזה. אדם שהעריך בסעודה שלו עד הלילה, לגבי אמירת ועל הניסים בברכת המזון, ההלכה היא שאומר על הניסים, למרות שהוא מברך ברכת המזון אחרי צאת הכוכבים, אנחנו אומרים שהולכים אחרי תחילת הסעודה. זה דעת מרן השולחן ערוך, בתפרש צדיק ה' סעיף ג' בסתם, וכך אנחנו פוסקים למעשה, כמו שאתה אומר לגבי שבת ועוד מקומות, כך גם לגבי פורים. אבל מה? מדגיש האור לציון ואומר, זה פשוט, פה מדובר אדם שאכל כזית מבעוד יום. אז פה אני אומר, כל הסעודה נגררת אחרי ההתחלה, ואומר על הניסים. אבל אדם שאכל כזית בבין השמשות, כן, הוא נהיה שיקור. עד שהוא יתעורר, נהיה בין השמשות. אז
פה כמה שאכל את זה לבין השמשות, שלא יגיד על הניסים בברכת המזון. אומר, דיינו, הרי זה מחלוקת. אדם שהאריך בסעודתו עד הלילה, מחלוקת, האם אומר על הניסים או לא. אז אומר, דיינו, שאנחנו סומכים על מרן, להגיד, כשהתחיל סעודה ביום. פה, שהתחיל לבין השמשות, שזה ספק, עדיף יותר שלא יאמר מחשש של הפסק בברכת המזון. סעודה שלישית. לכאורה כן. לכאורה, אותו סברה, לכאורה, נגיד את אותו הסברה שמה, אבל שוב פעם. זה, לא ראיתי את זה כתוב לידיה, אני לא אומר שזה ההלכה, אבל לכאורה מצד הסברה, הנה כן האמת, זה אותו דבר. טוב, יש דבר אחד שסבא כותב, אדם שהתפלל תפילת ערבית באמצע הסעודה שלו, אז כאן, כיוון שהוא הפך את זה ללילה, הנה כן האמת, במקרה הזה, לא אומר על הניסים. טוב, השנה חל להיות פורים, פה אצלנו בירושלים ביום שישי. הרמ"א כותב בשם ספר המנהגים שצריך לעשות את הסעודה בבוקר. אלא מה? בשביל להבין טוב את ההלכה הזאת, קודם כל נקדים את הדברים של השולחן ערוך בסימן רמ"ט בסעיף ב' לגבי אכילה ביום שישי. אז שם הרמ"א מחלק ואומר כך: אדם שרוצה לאכול סעודה גדולה, סעודה שהוא לא רגיל בה בימות החול, כותב מרן השולחן ערוך שכבר מהבוקר אסור לאכול סעודה גדולה מפני כבוד השבת, כדי שייכנס לשבת כשהוא תאב לאכול. ידועים דברי הגמרא בגיטין בדף ל"ח שהייתה משפחה בירושלים שקבעה את סעודתה בערב שבת ונעקרה. לפי זה אדם שרוצה ללכת ביום שישי לאכול במסעדה, אפילו שהוא אוכל בבוקר, אסור לשבת ולאכול במסעדה. אכילת במסעדה זה ארוחה גדולה יותר ממה שאתה רגיל ביום חול, נכון? במסעדה אתה אוכל, יש לך שם שתי מנות, נכון? אתה אוכל קודם כל סלטים עם לחם, לאחר מכן אתה אוכל את המנה השנייה, זה סעודה שאתה לא רגיל אותה בימות החול, לכן צריך להיזהר בזה מאוד. אבל אומר מרן השולחן ערוך, סעודה שאדם רגיל בה בימות החול, סעודה רגילה, ארוחת בוקר, צהריים, זה, אפילו שזה סעודה עם פת, מותר כל היום לאכול ביום שישי, אבל מצווה להימנע מ-9 שעות ולמעלה. 9 שעות ולמעלה, הרבה מהאחרונים, זה 3 שעות זמניות לפני שקיעת החמה. הסיבה היא כאן, כי זה סעודה קטנה, אז איך אומרים, אדם משאיר קצת לעצמו מקום לסעודה של שבת, אז כאן אין חשש כל כך שלא ייכנס תאב לשבת. אבל כל זה אומרים האחרונים, אכילת קבע, זאת אומרת סעודה של פת. אז יש לנו את הבעיה. אבל אכילת הארעי, אדם שאוכל פירות, ירקות, או שאוכל תבשילים, אורז, יש כאלה אנשים שהולכים לאימא, הולכים לסבתא, לאכול קובות, לאכול דברים כאלו, ההלכה היא שזה מותר. כל האיסור, סעודת קבע, עדיין הוא פת, יותר מ-50 גרם, או אדם שאוכל תבשיל מחמשת מיני דגן בשיעור של קביעות סעודה, ופה אנחנו מחמירים בקביעות סעודה שזה מ-150 גרם ומעלה. יש לנו הרי את המחלוקת הידועה בין רש"י לרמב״ם, האם קביעות סעודה זה 3 ביצים או 4 ביצים. אז בקביעות סעודה לברכת המזון, שם אנחנו פוסקים שזה 4 ביצים. למה? ב-3 ביצים זה מחלוקת, 162 גרם, 150 גרם זה מחלוקת. האם המוציא ברכת המזון, אז אני אומר סבל, תחמיר. רק ב-216 גרם או 230, שם תוכל לברך ברכת המזון. אבל פה יצא לך לחומרה לכיוון השני. אם אתה תאכל 150 גרם פת, אז כבר, הרי פה זה קבצה בלי קליפתה. אז לאכול קבצה פה זה 50 גרם. אז כפול 3 ביצים, זה יצא לך 150 גרם פת. פה כבר, לפי השיטה של רש"י, אתה אוכל קביעות סעודה, ולכן זה בעיה. לכן, פה אנחנו מחמירים שחמשת מיני דגן, גם אם זה 150 גרם, לא לאכול ביום שישי. ומה שמותר זה רק תבשילים, כמו שאמרנו, אם זה פירות, בשר, אורז, ושאר מאכלים שהם לא מחמשת מיני דגן, זה מותר בלכתחילה. כל זה עד עכשיו דיברנו, סעודת רשות. סעודת מצווה,
ההלכה היא שמותר ביום שישי לאכול מהבוקר ועד הלילה, אין שום הגבלה בעניין הזה, מכיוון שכל העניין ייכנס לשבת שהוא תאב, לכבד את סעודת השבת, כי זה סעודת מצווה. אז פה גם סעודה של ברית מילה או בר מצווה וכדומה, גם זה סעודת מצווה, ולכן כאן אנחנו אומרים שמותר לאכול אפילו אחרי שעה תשעית, דיינו סמוך לשבת, אין שום הגבלה בעניין הזה. לפי זה כותבים האחרונים, גם סעודת פורים זה סעודת מצווה. והשנה הזו שיכולה להיות פורים ביום שישי, את סעודת פורים בעיקרון מותר לאכול כל היום שישי, מכיוון שזה סעודת מצווה. אלא מה אומר הרמה לכתחילה, כדאי לאכול את הסעודה בבוקר. החכם עינה בראשו, עד חצות, לכתחילה אם אתה רוצה לעשות את הדבר הטוב ביותר, תקפיד לאכול עד חצות, זה הדבר הטוב, כי המציאות היא שברגע שאתה אוכל סעודה, אתה נהיה שבע, אתה תבוא לשבת שאתה אין לך תאווה לאכול. שזה אומר לך תאכל בבוקר, שתיכנס תאב לסעודת שבת. זה לכתחילה מי שיכול להספיק לאכול, הנה מה טוב. אם לא הספיק, קודם חצות, תשתדל לעשות את זה לפני שיעברו 9 שעות מתחילת היום. אמרנו שזה 3 שעות זמניות לפני שקיעת החמה. לפי השעון שלנו זה יוצא בערך 2:30. אז פספסת את חצות היום, תשתדל לפחות שזה יהיה לפני השעה 2:30. ומי שפספס גם את זה, ההלכה היא שרשאי לאכול סעודת פורים עד שקיעת החמה. לא רשאי, אלא חייב סעודת פורים. יפה. אלא מה? אדם שעשה את זה ממש סמוך לשקיעת החמה, אז שם יש לנו את הדין של לפרוס מפה ויקדש, שזה כבר לא כל כך מצוי. שיהיה לכולם פורים שמח, זכו לשנים רבות, נעימות וטובות, ברוך אתה לעולם, אמן ואמן, וברך השם אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא.